מה זה המקום הזה? המקום הזה זה נווה חוף. נווה חוף זה שכונה קטנה שנמצאת ממש על חוף ראשון. היא בנויה בסגנון ספרדי, אז השם הראשון של השכונה היה פואבלו אספניול. ואני התאהבתי בשכונה הזאת, גם קרבת הים, אני נולדתי בנווה ים, נווה ים זה הצריף שלנו היה על הים. אז עוד פעם אני קרוב לים, ואנחנו חולי ים, את אשתי הכרתי בים. עושה פה אומנות בחצר? כן, זה המקום שבעצם אני מבלה בו יותר מאשר בתוך הבית, בעיקר בקיץ, בחורף זה קצת יותר קשה, אבל בניתי פה פרגולה, ואני בעצם מצייר בחוץ. אני מוציא את הקן שלי, שם את הקנבס, כל הכלים, כל מה שאני צריך שנמצא לידי, יש לי פה שולחן עבודה, מעברר, אח, אם זה קר, כל מה שאני רוצה, יש לי לידי, זה נעים, זה כיף, והמוזיקה לידי, מוזיקה קלאסית, רוגעת, פשוט. בוא נדבר באמת על איך זה התחיל, על הסדרה הראשונה. אני קודם כל, אני אהבתי לצייר, וזה היה, הכל היה משהו שדחפים כאלה, ודברים שמצאו חן בעיניי. לא היה איזשהו משהו שהוא מקשר, אם כי היו, תמיד אהבתי את הישן ואת החדש. תמיד אהבתי להעמיד את הדברים האלה אחד מול השני. אז אם יש לי פה מספר ציורים שאתה יכול לראות, בציורים נוף אורבני, ישן ונוף אורבני חדש, החדש במקרה הזה בוער, ופה יש היבט מעולם ישן מאוד לתוך משהו חדש מאוד. זאת אומרת, איזשהו מצב שאני כל הזמן משווה בין ההיסטוריה, זה תמיד היה אצלי כנראה. גם בציור הזה שהוא ציור שהוא מתעסק יותר בעומק של המרחב, גם בו יש איזשהו משהו שמסמן איזשהו עלייה, איזשהו, יש גם סימבוליזם, של החתול, הסולם, דברים שחוזרים על עצמם, מוטיבים שחוזרים בהרבה ציורים שלי. אהבתי תמיד לצייר פורטרטים, כל מיני ניסיונות לתת איזה שהם היבטים. הייתה תקופה שאני מאוד אהבתי את הסוריאליזם כהיבט על הדברים הפשוטים ביותר, דוממים וכל מיני דברים, אבל בהיבט קצת שונה, לא שגרתי. השפיע עליי בתקופה מסוימת יוסל ברגנר וסמי בק. זה היה ממש תקופה של אחרי המדרשה, עוד הייתי חייל וכדומה. נכנסנו לחדר העבודה שלי, זה חדר העבודה שבו אני משתמש במחשב בעיקר. בשעות שאני בבית רוב הזמן אני פה. פה ישנם סביבי כל מיני דברים שאני מאוד אוהב, למשל המשפחה שלי, ההורים שלי, ההורים שלהם, של אבא שלי, של אמא שלי, ההורים של אשתי. יש פה אחת התמונות הראשוניות שלי שהן במסגרת פריצה מהריאליזם הרגיל פוב. זה בתקופת המדרשה, ציירתי דה וינצ'י, אבל ציירתי אותו פובי. אני מאוד מאוד אוהב את הציור הזה. ציור של עיפרון על נייר פלוס קצת צבע אקריליק, לא יותר מזה. חדר הספרייה הוא היה פעם חדר עבודה והוא התמלא באופן כזה שכבר לא נשאר מקום לזוז בו, למעט את הספרים. יש פה סדרות ספרים שאני מאוד אוהב את הספרים. ספרים שהם קשורים למקורות שלנו, ספרי עיון מאוד מאוד חשובים להכרת המקור שלנו, עם הרבה ספרי קבלה שהשלימו את המידע הזה. יש לי פה ספרי אומנות, אלבומים של מרבית המאסטרים הגדולים,
שמרביתם השפיעו עליי רבות במהלך השנים, והם גרמו לי לבחור בדרכים שבחרתי בהם. ספרים, ספרות טובה, והרבה מאוד חומר כתוב מכל מיני סוגים, מחקרים של כל מיני פילוסופיות וכדומה. יש לי עוד חדר אחד נוסף, שזה חדר של הספרייה הרוחנית יותר, שהיא קשורה בתחומים שלמדתי וחקרתי תקופה ארוכה, אצל דוקטור ירון זפרן ואצל המקובל ברק הנגבי. מחאה, מקבץ של תמרורים המסלפים את המצב. מצבור של אותיות המשקרות על המצב, היסטוריה הנכתבת מיום ליום, פרצוף של פוליטיקאי עם אף אדום, שולחן עגול, שיניים הצחורות של ילדים שחורים, עיניים לוחסנות צצות מן החורים, אח גדול קורא לשקט יחסי, שלט המורה על חופש החלטי, אם כי לטווח קצר, עד לעוד הודעה חדשה שתתקבל זה עתה. אני רוצה לשאול אותך שני דברים. אחד, על כל הנושא החברתי שכל כך מעסיק אותך, והדבר השני, איך זה מתחבר לסגנון? יש קשר בין הנושא הזה לבין הסגנון האילוסטרטיבי שלך, שכמעט רומז על קריקטורה פוליטית בעיתון, איך שני הדברים האלה מתחברים? אני אתחיל בזה שקודם כל זה נכון, מה שמטריד אותי ומה שאני מרגיש שליחות לומר, זה הצרות של האינדיבידואל או של הכלל, למשל, עוטף עזה שסובל מהטילים וכל הדברים האלה, הפחד, הבעתה שילדים הולכים לישון ופתאום... אז זה, באתי את זה, במקום לעשות את זה ריאליזם, עשיתי את זה משהו שהוא יוצר את התחושה של הפחד, הוא משתמש באלמנטים שהעיניים, הפה, הם שונים ממה שהריאליזם מייצר, אבל הם נותנים את התחושה הנכונה, וזה, מי שמומחה לעשות את זה, זה הקריקטוריסטים, שהם נותנים את הביטוי לעברים שהם אלה שמשפיעים ביותר. אני רציתי ליצור את התחושה של הפחד הזה. לקחתי את העבירה של גרניקה, לא את הציור עצמו, והשתמשתי בעבירה הזאת בשביל לבטא את מה קורה בסוריה, מה קורה בה... אני מת שאסד יראה את זה ושהוא יסביר את זה. שוב, אני משתמש באותם אלמנטים, עיניים, פה. אני לא משתמש בגוף, אני חוצה את האנשים, לא צריך גוף בשביל לתת את הביטוי הזה. ובלי הגוף, ועם הסממנים של עיניים, פיות ותחושות הפחד, אני מביא את הביטוי של מה שקורה שם. הסגנון של הציור הוא סגנון ייחודי. הוא דבר שאני לא ראיתי בשום מקום, ולקחתי בעצם את ה... מה עושים הקריקטוריסטים, או מי שמתעסק בציורי ילדים אפילו, בספרי ילדים, בכדי שהילדים יקבלו את התחושה של על מה מדברים איתם? אני מספר סיפור. אני מספר סיפור ואני מתייחס לצופה, בדיוק כמו שסופר ילדים מתייחס לילד ורוצה לתת לו את התחושות של הדברים שהוא מספר עליהם, אז אני מספר סיפור. הרגתי את הזבוב כי הוא נראה מיוחד במינו. רגליו לבנות וראשו ירוק. הוא היה גדול במידותיו, לכן הצלחתי בתפיסתו. זו הייתה טעות מרה. הוא שמר על ביתי, כעת הוא שוכב, מתבוסס בדמו, שרוע על שולחן מעל מפית הניילון, שאימי רקמה בחוטים שהביאה דודתי מצרפת, אשתו של מי שהיה שגריר בארץ לפני 50 שנה, בעת מלחמת האזרחים של ספרד. אני קודם כל חסיד גדול של כל מה שהתחיל בשנת 1400 והמשיך עד שנת 1800, עד הדדאיזם וכל השאר, ואני מאוהב בזה. עכשיו, יש ציירים כמו ברויגל וכמו בוטיצ'לי, וציירים שהאמירה שלהם הייתה כל כך מונעת, דברים מטורפים לגמרי, והם הביאו את זה בצורה כל כך יפיפייה. ואין לי ספק שכל מה שהם אמרו אז מתאים בדיוק להיום, ואני ניסיתי להשתמש באמירה שלהם כמשהו שתומך באמירה שלי, בסגנון שלי. והשתמשתי למשל בלידת ונוס, בוטיצ'לי. בוטיצ'לי הסתכל על לידת ונוס והשתמש באישה הכי יפה בעולם שיכולה להיות. וונוס אצלי היא נשית, היא יותר אנוארית מה שהיא ונוסית, והיא גם פורנוגרפית יותר. זה מה שהיום הולך. היום
אם אני אנסה להציג תמונה כזאת במקומות מסוימים יזרקו אותי, יגידו לי זה פורנוגרפיה. אבל זה מה שקורה היום עם נשים. ואני הפחתתי את היופי שלה, יותר נתתי את הכיוון של הפורנוגרפיה, את הזווה. אבל זה אותו בוטיצ'לי. ואם אני הולך לבויגל שדיבר על העברים, השתמשתי רק בתפיסת עולם שלו, ואני אומר ככה, אנחנו האנושות, אנחנו כולנו עברים, אנחנו הולכים למקומות שאנחנו לא מבינים לאן אנחנו הולכים, וחוסר ההבנה הזאת יש בורות, אנחנו ניפול בבורות האלה, בגלל שאנחנו לא יודעים, אבל מה? אנחנו חייבים תמיכה של אחד בשני. כל אחד מחזיק את הכתף של הקודם לו, יש קשר במקל שהם אוחזים ביחד, וזו המצאה שאני לא המצאתי אותה, אני ראיתי אותה בקלאסיקה של בויגל, והשתמשתי בה. משפחת אומני ישראל, אומן נוסף, רציני, מעניין, יהודה בן נחום. אני לא מבקר אומנותי. אני לא מבקר אומנותי, אבל ראיתי את הציורים. מעניינים, מעוררי מחשבה, ואני בטוח שיהודה ימשיך עוד לעשות כהנה וכהנה. הציבור הישראלי ממלא את אולמות התיאטרון, את המוזיאונים. יש צורך עצום ביצירה אומנותית שהיא נותנת לנו בעצם את טעם החיים. טעם החיים שלנו זה האומנות, זה הרוח, זו הנשמה. ואני מאחל ליהודה עוד הרבה שנים של יצירה, ושיוסיף לנו הרבה אושר תרבותי ואומנותי. בהצלחה, יהודה. הציור של יהודה טיפה מבלבל, בגלל שמנקודת מבט ראשונה זה נראה ציור אילוסטרטיבי, זה נראה משהו בין רישום לקריקטורה, לציור ריאליסטי. אז קודם כל, מי שמכיר את האוספים שלו בבית ומהתקופה הקודמת יודע שהוא יודע לצייר מאוד יפה ריאליסטי, ועוד יותר אפילו סוריאליסטי. זאת אומרת, הוא עבר כמה אסכולות של ציור, ואפילו התעסק הרבה מאוד בצבעים, ובאמת הוא המציא לעצמו איזשהו ז'אנר, איזשהו סגנון אנושי, אתה תדבר על העמדה שלך תכף, ועובר חוט השני על יד כל הסגנונות של האומנות, ומתעסק בהרבה מאוד תחומים. אני חושב שסוג העבודה שלך, סוג הציור, עם הכוח שאתה מביע בציור שלך, מביא איזושהי אפשרות גם לקהל, להמון קהל של שוחרי תיאטרון ומופעים שמגיע לכאן, לראות אומנות ברמה מאוד גבוהה, דרך בעצם השפה האישית שלך. ובזה, זה אחד הדברים שהכוח שלך, כמעט לא רואים אותו היום באומנות. ואם שואלים אם אומנות יכולה להשפיע, ואתה בהתחלה דיברת על הגרניקה של פיקאסו שאתה מתייחס אליה, אז גם באומנות שלך ניתן למצוא הרבה מאוד כאלה דברים. אני לא יכול שלא להודות למשפחה שלי, לאשתי, הם אלה שמקשרות את העשייה שלי בתחום האומנות משנת 1970 עד 73, להתעוררות שלי מחדש, שהתחילה לפני שנה וחצי, שנתיים בערך, והם פשוט לא רק עודדו אותי, הם דרבנו אותי לחזור לציור, ואני קיבלתי החלטה לפני לא הרבה ימים, כשחגגו לי 95, שאני מבשל לעצמי את הקריירה של חזרה לעולם האומנות, וזהו, העמדות שלהם והדחיפות שלהם בעצם יצרו את המוטיב הזה, ואני בדרך לשם.